ברוכים הבאים לפרק נוסף של הפודקאסט. נמצא איתי אורח מאוד מיוחד, המחבר, הרב אילי יופן. שלום גם. פסיכולוג. גם. כן, אז אני רוצה לדבר איתך היום בעצם על תפיסת הנפש. בעצם, מה זה אומר בכלל שיש לאדם נפש? האם זו בכלל טענה שבן אדם יכול לטעון אותה במאה ה-21? אז כמובן שהדיון הזה מתחיל מהשאלה מה פירוש המילה הזו, למה אנחנו מתכוונים כשאנחנו אומרים נפש. הרמב״ם למשל, בשמונה פרקים, בהקדמה לפרקי אבות, מבחין בין המושג נפש ורוח למושג נשמה. נשמה אצל הרמב״ם זה מושג כמעט ביולוגי. זאת אומרת, יש גופה חיה ויש גופה מתה, וההבדל בין גופה חיה לגופה מתה זה מה שהוא קורא נשמה. הרופא בדק, קבע שהאדם חי, אז יש בו נשמה. הרופא בדק וקבע שהאדם מת, אז אין בו נשמה. כשאנחנו מדברים על רוח, על נפש, אנחנו מדברים כבר, אנחנו מתחילים להזיז את הידיים. זאת אומרת, בדרך כלל כשבני אדם מתחילים לעשות מאוד עם הידיים, זה סימן שהם מדברים על מושג שהם לא לגמרי מבינים. אנחנו מדברים על משהו שהוא מעבר לקיום החומרי שלנו. בעצם בפילוסופיה של העת החדשה יש שלוש תפיסות רווחות. אחת המטריאליסטית שמדברת על האדם בתור חומר. גם התהליכים שאותם אנחנו מכנים נפשיים, רוחניים, נשמתיים, הם בסוף חומר, הם איזשהו מעבר של הורמונים, של נוירוטרנסמיטורים, של חומרים כאלה ואחרים במסלולים חשמליים במערכת העצבים. אהבה, תשוקה, מחשבה, כל הדברים האלה בסוף זה פוטנציאל חשמלי שעובר מאקסון לדנדריט אל הווסיקולות במרווחים בין הסינפטות. זה תפיסה מטריאליסטית של נפש. גם הרגשות שלנו, המחשבות שלנו בסוף הם תהליכים חשמליים ביוכימיים. גישה שנייה זה הגישה האידיאליסטית. הפילוסוף האידיאליסט יגיד האדם הוא אידאה, הוא רוח. בכלל לא הוכח שיש לנו חומר. מה זאת אומרת לא הוכח שיש לנו חומר? אתה רואה את הגוף שלי, אני מרגיש את הידיים שלי, אני מריח, אני טועם. יגיד האידיאליסט, בסדר, אבל לפעמים החושים מתאים אותנו. נכון? כולנו ראינו את השמש שוקעת בים, אבל השמש לא באמת שוקעת בים. זאת אומרת, זה שראיתי משהו בעיניים עוד לא מוכיח שהוא אמת, אז זה שראיתי את גיא עוד לא אומר שגיא קיים. עמוד השחר עולה, זה לא... כן, הוא לא באמת לא... עולה בשום מקום. זה לא עמוד. בדיוק. אז אני לא יודע שאתה קיים. אני לא יודע שהשולחן קיים, אני בכלל לא יודע שיש לי גוף. אבל אם אני חושב עליך ועליי ועל השולחן, אז אני יודע שיש לי מחשבה. אז מה שיש לי זה רק רוח. חומר לא בטוח. אז זה הנפש בתוך המכונה, זה משהו, תפיסה דקארטית כזאת. כן, דקארט הוא כבר הוא לקח את זה צעד קדימה, ניסה להוכיח מזה שיש אלוהים וכל מיני דברים כאלה. אבל כן, אני חושב משמע אני קיים, זה שבעצם הדבר היחיד שאני יכול לדעת בוודאות זה שאני חושב, שיש לי רוח. אני חושב שהעמדה השולטת במרחב היהודי לפחות, היא לא אידיאליסטית ולא מטריאליסטית, היא מה שמכונה בפילוסופיה דואליסטית, שהאדם הוא חומר ורוח, מה שאריסטו קרא חומר וצורה, שאנחנו שילוב בין גשמי לרוחני, אנחנו לא רק זה ולא רק זה. כשאנחנו מדברים על נפש, אם היינו שואלים את הרמב״ם, מה זה נפש? אני חושב שהרמב״ם היה עונה, יכולת ההבחנה בין טוב לרע, או ביתר דיוק, בחירה חופשית. לחיות, לצורך העניין, יגיד הרמב״ם, אין נפש. יש להם נשמה, כן? גם בחתול יש הבדל בין גוף של חתול חי לגוף של חתול מת, מה שאמרנו קודם. שמה זה אנימה, זה כאילו התודעה או הכרה, כאילו, כן, לכאורה. נכון.
אבל ההכרה עוד לא מספיק בעיני הרמב״ם בשביל נפש. נפש זה הכרה בחירית. ובסוף האריה לא בוחר לטרוף את הזברה. אם הוא רעב והוא בריא, הוא יטרוף את הזברה. זה עניין ביולוגי, זה עניין אינסטינקטיבי. זה לא נפש. נפש זה היכולת לבחור. אדם, אריה רעב טורף זברות, אריה לא רעב לא טורף זברות. פרה ששמים לה אוכל אוכלת גם אם היא רעבה, גם אם היא לא רעבה. יש אוכל, הפרה תאכל. בני אדם, לפעמים אוכלים כשהם רעבים, לפעמים לא אוכלים כשהם רעבים, לפעמים אוכלים כשהם לא רעבים. וזה מותר אדם מן הבהמה. היכולת לבחור מתי לאכול. אין את זה לא לפרה ולא לאריה. אוקיי, אז בוא נניח שהארכיטיפים של קארל גוסטב יונג הם נכונים, ושבעצם באיזשהו מקום מאז חטא גן העדן וגירוש גן העדן, אז האדם מתפצל להרבה עמים ויש הרבה סוגים שונים של בני אדם. האם התפיסה היהודית מסוגלת באיזשהו מקום להכיל בתוך ההלכה, בתוך הספרות שלה, בתוך המחשבה, את העניין הזה של עמים שונים, אחרים, האם הם יוצאים מהקהל, מהמחנה, או איפה הם נופלים, איפה הנפש שלהם בעצם נמצאת? בוא נתחיל מזה שאחת השאלות שמעסיקות הכי הרבה את הפסיכולוגיה המודרנית, זה השאלה כמה אנחנו דומים ביחס לכמה שאנחנו שונים. זאת אומרת, בעולם המחקר היום יש עימות גדול בין מחקר כמותני למחקר איכותני. במחקר הכמותני אומרים, נאסוף כמה שיותר מידע על כמה שיותר אנשים, נעשה ניתוחים סטטיסטיים. אנשים שלומדים פסיכולוגיה באוניברסיטה הרבה פעמים נורא מתאכזבים מזה שהדבר שלומדים הכי הרבה, שלומדים פסיכולוגיה באוניברסיטה, זה סטטיסטיקה. יותר מתיאוריות באישיות. ואני, אתה מתאכזב מזה. כן. למה לומדים כל כך הרבה סטטיסטיקה? כי הנחת המוצא היא שבסוף בני אדם מאוד דומים אחד לשני. אני אוהב את הרעיון הראשוני של סטטיסטיקה. אבל הפרקטיקה היא... כן. יש לי אח שהיה מלמד סטטיסטיקה באוניברסיטה, והוא אמר שסטודנטית פעם כתבה לו באיזה משוב, שהיא מאוד אהבה את ההסברים למה סטטיסטיקה זה חשוב, ומאוד לא אהבה את הסטטיסטיקה עצמה. אבל ההנחה שאפשר לקחת את הנתונים שלך ואת הנתונים שלי ואת הנתונים של עוד 10,000 בני אדם ולהסיק מהם איזושהי מסקנה על בני אדם, זה מסקנה שמניחה שבסוף, בסוף, בסוף בני אדם מאוד דומים אחד לשני. ואז אפשר לקחת משתנה אחד ולהשוות בין גברים לנשים, או להשוות בין אנשים עם חרדה לבלי חרדה, זאת אומרת, או כל מיני השוואות כאלה. למה? כי אנחנו מניחים שבסוף people would be people, בני אדם דומים אחד לשני, כולנו מאוד מאוד דומים, ולכן אפשר לנתח את כולנו באותו סל סטטיסטי. ואז באים החוקרים האיכותניים ואומרים, מה פתאום? כל אדם הוא עולם ומלואו. מה שחז"ל קוראים כשם שפרצופיהם שונים, כך דעותיהם שונות. ואיך אפשר בכלל להשוות את פלוני לאלמוני, ואיך אפשר לשים את הנתונים של גיא ואת הנתונים של אילאי באותו סל? ולכן, אם אתה רוצה להבין משהו על בני אדם, צריך לחקור לעומק אותך ולחקור לעומק אותה. אנחנו לא נעשה מחקרים של 10,000 בני אדם, אנחנו נראיין 10 אנשים, אבל במקום לשאול כל אחד 5 שאלות, אנחנו נדבר עם כל אחד 5 שעות. ואנחנו נבין את החוויה שלך לעומק, והיכולת ההכללה היא הרבה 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 יותר מצומצמת במחקר כזה. והכל מתחיל מזה שההנחה היא שבני אדם הם יותר שונים מדומים. בניגוד להנחה של המחקר הכמותני, שבני אדם הם יותר דומים משונים. עכשיו, אותה שאלה אפשר לשאול על יונג, אותה שאלה אפשר לשאול על התורה. בסוף, בא החוק, התורה, ההלכה ואומרת, לכל בני האדם צריך לעשות ככה וככה וככה, אסור לעשות ככה וככה וככה. אז נשאלת השאלה, רגע, ואיפה אני? עם הייחוד שלי, עם הנרטיב שלי, עם החוויות שעברתי, עם הנטיות שלי, עם התשוקות שלי, עם הטראומות שלי, עם ההבחנות שלי.
עם האינטליגנציה שלי. אז מערכות חוק תמיד ידעו להחריג את הקצוות. אם אתה מאוד מאוד שונה בהמון המון פרמטרים, אז יכול להיות שהחוק ידע להתייחס אליך אחר. אבל ההחרגה של הקצוות מבוססת על זה שיש איזה מיינסטרים בסיסי שההלכה יודעת להגיד לאדם, מניחים תפילין על יד שמאל. אממה, אם אתה שמאלי, זה הלכה, תגיד לך באופן ספציפי, נכון, יש קבוצת אנשים שהם שמאלים, הם יניחו תפילין על יד ימין. השפה ההלכתית יודעת לעשות כזה דבר בקצוות שלה. יש דין מחייב, אם אתה חולה, יהיה לך דין אחר. במשך הרבה מאוד דורות, לא הייתה פסיכולוגיה. השפה היחידה שהעולם דיבר, הייתה שפה ביולוגית. אז רוב השונויות שהתייחסו אליהן, היו שונויות ביולוגיות. וברמה ביולוגית... פיזיונומיות, לכאורה. לכאורה, כן. אנחנו די דומים. בסוף, יש גבוהים ונמוכים, שחורים ולבנים, גברים ונשים, אבל בסוף, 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 כולם מקבלים אותה אנטיביוטיקה. במינון כזה, במינון אחר, נכון שהיום מתחילים לדבר על רפואה מגדרית ורפואה מותאמת אישית וכל מיני דברים כאלה, אבל בסוף, נקודות ההנחה של המחקר הרפואי הן שיש חיסון לקורונה, נבדוק אותו על הרבה אנשים, בדקת על 10,000, זה מדגם מספיק טוב. ברגע שיש פסיכולוגיה בעולם, פתאום רכיבי השונויות האלה מתחילים לאתגר את כל מרחבי החיים שלה. פתאום, במאה השנה האחרונות, האנושות למדה שיש דבר כזה הפרעות קשב. פתאום, במאה השנה האחרונות, האנושות למדה דבר כזה שיש נטייה מינית שונה מהנטייה ההטרוסקסואלית. פתאום האנושות למדה שיש הפרעות במצב הרוח. פתאום האנושות למדה שיש אנשים עם קשיים בבוחן המציאות. הטרוסקסואליות לא הייתה נורמה במשך אלפי שנים. היא הייתה, היא הייתה פועל יוצא של הכנסייה הקתולית. אין בעיה. בעיקרון. היחס למה שאנחנו היום מכנים נטייה הומוסקסואלית, במשך הרבה דורות היה יחס של התנהגות. זאת אומרת, יש מעשים שאסור לעשות, כן, זה לא מוסרי. יש מעשים כן. שמותר לעשות, כן. אבל זה לא... כשאנחנו אומרים היום על אדם שהוא הומו, אנחנו לא אומרים משהו על איך שהוא מתנהג. אנחנו אומרים משהו על העולם הפנימי שלו. אוקיי. זאת אומרת, אדם לא צריך לקיים יחסי מין עם גברים כדי להיות הומו. אוקיי. הוא יכול גם לא... מבחינת המילה כן, אדם, אדם, כן. הומו. זאת אומרת... הומו ספיאן, כן. לא, הומוסקסואל. הוא יכול לא לקיים יחסי מין גם עם אף אחד, אבל זה... זה תיאור של נטייה פנימית, זה תיאור של, של, של איזשהו חוויה קיומית. בעוד... כן, אבל, אבל זה לא משהו שקשור בהכרח לנפש או לכמיקל מייקאפ של המוח שלו, אולי זה קשור גם לחוויה יכול להיות. האישית שלו. אני מסכים לגמרי. לא בהכרח ל... אני מסכים לגמרי, אני רק אומר שהחידוש בתפיסה המודרנית הוא בזה ש... חלק מהשונות בין בני אדם היא בעולם הפנימי שלהם, ולא בהתנהגות שלהם, ולא בדעות שלהם. לבני אדם יש עולם פנימי אחר. ויש ביניהם, יכול להיות שאנחנו נראים אותו דבר, ויש לנו אותו צבע עיניים, ואותו צבע עור, ואותו צבע שיער, ואנחנו באותו גובה, ויש לנו עברי מין דומים. אבל החוויה הקיומית שלך היא כזאת, החוויה הקיומית שלי היא אחרת, באלף ואחד תחומים. ופתאום השפה הזאת מאתגרת מאוד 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 את החלוקות הישנות. ופתאום המין האנושי מתחלק להמון קבוצות חדשות. הרבה דורות חילקו את האנושות לגברים ונשים, לשחורים ולבנים. מה שמצחיק שהקבוצות האלו היו קיימות, הם לא קיבלו ביטוי. נכון. במיינסטרים. בוודאי. כי... כן. פתאום העולם התחיל לדבר בשפה הזאת. פתאום שאלת הקשב שלי
היא יכולה להיות מחולל זהות עם מי שאני, עם משהו שצריך להתחשב בו. ואם אנחנו... כך הפרעות קשב כמשל. השפה הדתית, העולם הדתי, דורש מהאדם לבוא לבית כנסת, לשבת בתפילה בשקט במקומו, להתפלל, לקרוא, להקשיב וכו'. זה דבר שהוא משימה בלתי אפשרית לאדם עם הפרעת קשב קשה. הנורמה החוקית, המשפטית, לא יודעת מה לעשות עם זה. שיש אנשים שזה לא שהם לא רוצים, זה לא שהם לא מאמינים, זה לא שהם לא מעוניינים, הם לא יכולים. מבנה הנפש שלהם הוא כזה, יכול להיות, יש לזה צד התנהגותי וצד נוירולוגי וצד רגשי, אני לא נכנס, אבל אנחנו יודעים היום להגיד שאפשר להבחן את זה, לתת לזה שם מקצועי. ההבנה המורכבת יותר של הנפש שלנו דורשת מאיתנו לבנות מחדש לא מעט דברים במבנים הרוחניים, החברתיים והאידיאולוגיים שלנו. איך נראה עולם דתי של אדם עם הפרעת קשב, שבית כנסת זה מרחב שלא יכול לתת לו מענה. הוא לא יכול לשבת שעתיים בתפילה בשבת בשקט במקום, הוא לא יכול. זה לא שהוא לא רוצה, אין מה לכעוס עליו, הוא לא מסוגל. אין לו את הציוד הבסיסי הנדרש כדי למלא את המשימה הזאת. אז מה מרחב דתי עושה איתו? אתה פטור? יש לך חובה אחרת במקום? אנחנו, השפה הפסיכולוגית וההבנה העמוקה יותר של הנפש האנושית מאתגרת הרבה מהמבנים החברתיים שלנו. אנחנו צריכים לחשוב מחדש על החוק שלנו וגם על העולם הערכים שלנו, גם על העולם הדתי שלנו הרבה פעמים. כשמדברים בעצם על התפילה, ואז אומרים כאילו, שבסופו של דבר הדרך היחידה באמת לסגוד למרומם, לרחוק יותר, הטרנסצנדנטי, זה בעצם לפעול. Actions are louder than words. ובעצם אני חושב על זה, כי יש, כאילו, אי אפשר להבין את זה כאילו. כשאתה מסתכל על מישהו אחר והוא עושה דברים שהם מאוד מוזרים, הוא אומר, אני עושה את זה בשם האלוה, בשם המופלא, החסד. ואתה אומר כאילו, יש עוד דרכים, יש דרכים אחרות. ואתה לא מקבל את זה. אתה לא מסוגל לקבל את זה. אז איך בעצם, אז כמו שבעצם אתה רב, אתה למדת הרבה שנים לרבנות ודברים מהסוג הזה. ולמדת חוקה ומשפטים ופילוסופיה והלכה ו... ואיך בעצם הסתדרת, זה כמו אסטרונום מהכנסייה הקתולית. אתה אומר איך בן אדם כזה קיים. כן, תראה. בעצם, בין השפה הרבנית לשפה הפסיכולוגית, יש קונפליקט מובנה. כי בעצם מה הנושא של התורה? הנושא של התורה בעיניי, וכל השפה הרבנית מסתובבת סביב זה, זה איך בני אדם צריכים להתנהג. מה מותר, מה אסור, מה כשר, מה פסול. במה הפסיכולוגיה מתעסקת? הפסיכולוגיה לא מתעסקת בשאלה איך בני אדם צריכים להתנהג. אין דרך נכונה להתנהג במדעי ההתנהגות. השאלה הבסיסית בפסיכולוגיה היא איך בני אדם מתנהגים. מה דעתי על זה? אני בעד זה, אני נגד זה, זה קשר בעיניי, זה רע בעיניי, זה טוב, זה לא שאלה שפסיכולוג שואל. פסיכולוג שואל מה נורמלי. נורמה זה מושג סטטיסטי. זאת אומרת, נפוץ, לא נפוץ. פסיכולוגיה היא מדע תיאורי של התנהגות בני אדם. עכשיו, הטיפול הפסיכולוגי, שנולד מתוך התפיסה הזאת, עוסק בשאלות של רווחה נפשית, של מה נעים לי, מה יש לי כוחות וכו'. בעוד התורה מתעסקת בזה הרבה פחות. היא אומרת לך, זה מה שצריך, גם אם קשה זה מה שצריך. ולכן השפה הערכית הרבנית היא שפה מאוד שיפוטית. היא תמיד אומרת, היא כל הזמן בודקת אותך. אתה בסדר או אתה לא בסדר? לא רק אותך, אותי, אני... לא צריך לייחס את המבט הזה החוצה. הלב שלך על מוזניים. כן, כל הזמן. ההתנהגות הזאת, היא בסדר, היא לא בסדר. הרצון הזה,
הוא מוביל אותי למקומות טובים ומקומות רעים, כל הזמן שפה שיפוטית, בעד ונגד, טוב ורע. טיפול פסיכולוגי זה תנועה נפשית אחרת לגמרי. אדם מוכן לשלם הרבה כסף לפסיכולוג, בשביל שיהיה לו 50 דקות פעם בשבוע, שבהן הוא יכול לשפוך את שיחו, ואף אחד לא יגיד לו, אתה בסדר, אתה לא בסדר, זה טוב שאתה רוצה את זה, זה רע שאתה רוצה את זה. המסגרת הטיפולית מבוססת על החירות שבזה שיש רגע אחד שבו לא שופטים אותי, לא מבקרים אותי. עכשיו, אני גיליתי על עצמי שכשאני יושב בפורומים של רבנים, מזדחל לו החוצה הפסיכולוג. וכשאני יושב בפורומים של פסיכולוגים, יוצא ממני הרב. יוצא המרצה מהרב. לגמרי. כשהשפה היא נורא ערכית ושיפוטית ואומרת, אבל אדם הזה לא בסדר, אבל זה כן בסדר. אני הרבה פעמים מוצא את עצמי, רגע, חברים, לבן אדם יש גם סיפור חיים, ויש לו נטיות, ויש לו קשיים, ויש לו הוויה, וצריך להבין אותו, ולהכיל אותו, ולאפשר אותו, ולשפוט אותו קצת פחות. וכשעבדתי במרפאה לבריאות הנפש, והיינו יושבים סביב השולחן, פסיכיאטרים ופסיכולוגים ועובדים סוציאליים, וכל הזמן מכילים ומבינים ומסבירים, רציתי קצת לדפוק על השולחן ולהגיד, חבר'ה, יש דברים שלא עושים, גם אם יש לך קשיים, וגם אם יש לך צרכים, וגם אם יש לך סיפור חיים, יש דברים, אפשר לפעמים להגיד לבן אדם, זה לא. עכשיו, אז בקרב פסיכולוגים אני רב, בקרב רב אני פסיכולוג, בעצם, באמת באמת אני חושב שאני לא רב ואני לא פסיכולוג. התחום האמיתי שאני מתעסק בו זה חינוך. ומה בעצם עושה איש חינוך? חינוך מנסה לכוון את מחנך מנסה לכוון את חניכיו לאיזושהי תפיסה ערכית. אבל הוא לא יכול לעשות את זה אם אין לו הבנה והכלה של מרחב החיים שלהם, האתגרים שלהם וכו'. ואני חושב שאני נע על הציר הזה. זאת אומרת, אני בעצם איש חינוך. אני מנסה להבין את התלמידים שלי, את החניכים שלי, ומצד שני אני מנסה לכוון אותם לאיזושהי דרך. ואני חושב שכל מי שעוסק בחינוך צריך להיות קצת רב וקצת פסיכולוג. קצת חיבור של שתי השפות האלה. קצת דיציפלינרי. כן. אינטרדיציפלינרי, צריך שניים. אני מתכוון מבחינת דיסציפלין, כאילו מבחינת הנישה, כאילו צריך להיות איזשהו קונסקוונס למעשים שלך. כן. זה הרב. באיזושהי רמה. כן. אבל הפסיכולוג הוא חייב להיות כמו מלטח. הוא צריך לפתוח את הלב, להסתכל על הוריד שסתום, לפתוח אותו, להוציא את כל השומן ואת כל הדברים הרעים ולסגור אותו. ואנחנו בעצם מדברים, ממשיכים לדבר, אני מקווה, על התפיסה של הנפש. ובעצם מהי הגיאונומיה, ההרכב, הארכיטקטורה של הנפש? איך אפשר לסווג אותה? מאיפה היא באה, איך הרמות האלה נבנות, איך אפשר לעשות קטגוריזציה שלה, של הנפש בעצם, למדורים או דברים. יפה. זאת שאלה נהדרת, כי בשפה התלמודית, על השאלה הזאת היו שואלים למי נפקמינה. זאת אומרת, מה אתה רוצה לעשות עם התשובה? כי השאלה איך אתה מחלק את הנפש היא כל כך מורכבת. ויש לה כל כך הרבה רבדים והיבטים שהשאלה איך אתה מחלק אותה נובעת מהשאלה לאיזה מסקנה אתה חותר. זאת אומרת, מה אתה רוצה לעשות עם התשובה? אפשר לחלק, פרויד למשל חילק את הנפש לשלוש שכבות בהתאם לתודעה שלנו. יש את החלק המודע, את החלק הקרוב למודע, ואת החלק הלא מודע. כן? המודע, התת מודע והלא מודע. הוא דימה את זה לקרחון, שחלקו הקטן צף מעל המים, וחלקו הקטן
קרוב לפני המים, ואם יש גלים הוא יכול... זה הטיטניק. כן? ולמטה יושב הקרחון הגדול, המתחת, אפשר להגיע אליו בכלל, זה הלא מודע, כן? המודע למעלה והתת מודע סמוך לפני השטח והלא מודע עמוק לפני. זאת חלוקה פרוידיאנית. הרמב״ם חילק את הנפש לחמישה חלקים. הוא חילק אותה לפי פונקציות. הוא דיבר על החלק הזן, זאת אומרת שאוכל, על החלק המתעורר שמחזיק את הרגשות ודחפים, על החלק המרגיש שעוסק בתפיסה של החושים, על הכוח המדמה שעסוק בדמיון, זאת אומרת לא בתפיסה חושית ולא בתזונה במובן הביוכימי, ובחלק נוסף שהוא החלק בעצם שמבחין בין טוב לרע, בין אמת לשקר, שבוחר בשכל. עכשיו יש אפשר להציע עוד כל מיני חלוקות של הנפש האנושית. ויניקוט הציע לתאר את הנפש האנושית על ציר של עצמי אמיתי ועצמי כוזב. יש לנו חלק בנפש שהוא האינטואיציות שלנו, החלקים הפנימיים, הספונטניים, הטבעיים והראשוניים, ויש את החלק שפועל כלפי חוץ, שהוא קרא לו העצמי הכוזב, ה-false self, ושכל החיים שלנו זה התנהלות בין החוויה הפנימית לבין העשייה החיצונית. והאדם, את כל הפתולוגיות או הבריאות הנפשית, אפשר לתאר על הציר הזה של היחס שבין העצמי האמיתי לעצמי הכוזב. זה שכלול בעצם של המשגה של פרויד עוד, שדיבר על האיד, האגו והסופר אגו, על היצרים מול המוסר ועל ההתנהלות ביניהם. הנפש כל כך מורכבת ומסובכת, שבהתאם, שהשאלה איך אני מצייר אותה, קשורה במהותה לשאלה מה המסקנה שאני חותר אליה. זאת אומרת, מה אני רוצה להגיד עליה? אם אני רוצה לדבר על ההבדל בין אדם לבהמה, אני אגש להמשגה של הרמב״ם, שמדבר על החלק החושב ולהבדיל מכל ארבעת החלקים האחרים. אם אני רוצה לדבר על היבטים של קונפליקטים שהנפש מתמודדת איתם, אז אני אלך להמשגה של ויניקוט, שמדבר על הפער בין העצמי האמיתי לעצמי הכוזב. אם אני ארצה לדבר על היצרים האפלים של האדם, אני אשתמש בהמשגה של פרויד. מה זה באמת הנפש? הציור הזה, הציור הזה או הציור הזה? תלוי מאיזה זווית אני מסתכל. הנפש היא כולם ביחד. אף אחד מההוגים והחוקרים עד היום לא הצליח להגיד, זה אדם, זה נפש אנושית, וכולם אמרו, באמת ככה זה עובד. ולכן יש לא מעט מי שטוען שהפסיכולוגיה היא לא באמת מדע. היא גם סוג של אומנות, לכאורה. כן, ממש, מונח יפה. אתה בעצם בונה נרטיב, כמו שסופר עושה. אתה בוחר את הצבעים ואת החומר ואת זה כדי לעשות את התמונה, ואתה מצייר אותה ועושה את הקומפוזיציה. אתה מסדר את סדר האירועים לפי איך שאתה רוצה. זה לא בדיוק מדע. נכון, נכון. המובן הכי בסיסי שבו זה לא מדע, המאפיין אולי הכי יסודי של החשיבה המדעית, זה הניסיון לגשת לדיון בלי הנחות אפריוריות. אי אפשר לגשת לדיון בבני אדם בלי הנחות אפריוריות. אי אפשר להיות אובייקטיב. כן, אז טוענים את זה גם בדיון בפיזיקה וגם בדיון בכימיה היום, שבעצם אין דבר כזה אובייקטיביות. המדען תמיד ממוקם בשדה וכל מיני דברים כאלה. אבל אתה, כדי לבחון משהו בשדה האנושי, אתה צריך לבחור ארגז כלים. ובחירת ארגז כלים היא כבר אמירה מאוד מרחיקת לכת על הנפש האנושית, על מה
מה הנחות היסוד שלך. כן. יופי. אז בואו נמשיך ונדבר בעצם על, על התפקיד של, של התנ"ך, שהוא אפוס סיפורי מבחינתי. הוא אפוס כמו, כמו האיליאד והאודיסיאה, או גילגמש, או משהו כזה. הוא אפוס היסטורי, לכאורה, או לא לכאורה. הוא אפוס מוסרי ועלילתי. מה הסיפורים של התנ"ך באים להגיד לנו? האם הם מוסרניים, מוסריים, הלכתיים, משפטיים, או שיש להם איזשהו זיקה למעבר, אפילו למטאפיזי לפעמים? האם הקסמים והמסכי השן וכל הניסים, האם הם באים ללמד אותנו משהו, ללמוד איך לחיות, איך להיות בני אדם, איך להיות יהודים, איך להיות בעל אמונה, או שהם באים לרומם את הנפש ולתת לנו כל מיני זוויות מעניינות על המציאות? אז כמובן שזאת שאלה שקשורה לעולם האמונות, הדעות וההשקפות. אני מאמין שהתורה באופן כללי, מה שאתה מציג כשני דברים שצריך לבחור ביניהם, אני דווקא רואה אותם מתחברים. הנושא המרכזי של התורה הוא איך בני אדם צריכים להתנהג. או אם אני אהיה יותר מדויק, איך הקדוש ברוך הוא דורש מבני האדם להתנהג. לכן, אתה הצגת את השאלה של לרומם את הנפש האנושית, או לומר לה איך להתנהג, אני חושב ש... זה אותו דבר, זה משפט אחד. התורה מבקשת לרומם את הנפש האנושית על ידי זה שהיא אומרת לאדם איך להתנהג. איך להתנהג? באופן שיהלום את הצו הדתי, המוסרי, הרעיוני שהתורה מציגה לאדם. יש חלק מהצו הזה מוצג בעזרת הלכות פרקטיות. לא תרצח, לא תנאף, זכור את יום השבת לקדשו. וחלק מוצג בעזרת סיפורים שהאותנטיות ההיסטורית שלהם לא כל כך מעניינת. זאת אומרת, יכול להיות שהארכיאולוג וההיסטוריון יגיד שיש לזה תשתית היסטורית, יכול להיות שלא. אותי זה פחות מעסיק, כי כשאני מתעניין בארכיאולוגיה והיסטוריה, אני שואל ארכיאולוגים והיסטוריונים. אני מתעניין בשאלה, אני לומד תורה, כי כשאני מנסה להבין מה הקדוש ברוך הוא דורש מבני אדם, הוא לא דורש מבני אדם לדעת ארכיאולוגיה והיסטוריה. הוא דורש מבני אדם להתנהג באופן מסוים, להימנע מהתנהגות אחרת. ואת הדבר הזה של להיות עובד את השם ולהיות אדם מוסרי ולהיות כל מיני דרישות שהתורה מציגה על האדם, היא עושה בכל מיני דרכים שמחוללות זהות משמעותית. חלקן על ידי סיפור, חלקן על ידי הקנייה של נרטיב, שאנחנו חלק מעם שכך וכך קרה לו וכו'. מה רמת הדיוק של זה בפרטים ההיסטוריים? למי אכפת? אוקיי. אז אני חושב באמת שדיברנו על הרבה דברים, וזה מעניין אותי, ואני חושב שיש לנו קר רחב להמשך השיחה, בפעם אחרת. כן? שמחה. היה מעניין. תודה רבה שצפיתם, ונתראה בפרק הבא. תודה, גיא.